המוביל לביא את ראיתי שומרת הזורע, את השידה לטלוויזיה, ירכיב את השולחן לסלון, ירכיב וכמובן את שולחן פינת האוכל עם שישה כיסאות, ירכיב. השולחן הזה נפתח עד 3 מטר, כך שנוכל בעזרת הכיסאות הישנים שלנו, של פינת האוכל הקודמת, נוכל לארח הרבה מאוד אנשים. חוץ מזה שגם יש לנו כיסאות פלסטיק.